שים את המיקרופון בצד, זה קנס. לא זה לא, כולם מסתובבות. על הצד. חמוד שלי, הפרצוף שלך קנס אחד גדול. פח גדול, אנחנו רוצים להציע לך עסקה. עסקה. להחליף את הלחם שיש לנו פה, שזה חלק מפתח של כל עם ישראל, זה חלב ברמה. בכיכר לחם שנוכל לעשות טוסטים. מה אתה אומר, האח הגדול? הנה 5 דרכים לדעת אם הבן זוג שלך הומו. 1. את עדיין צופה בסרטון הזה, הוא אמרתי ברכי. הבת שלי בת 11 והבן שלי בן 7. אני גדולים. הבת דומה לך? ואין יפה כזאת. אין יפה כזה, אז דומה לאבא. בחיים הייתי בשלישיית גברים, תמיד הייתי בשלישיית גברים. מה צריכה להיות בשלישיית? לא, וואי, אתם מביאים, הראש שלך... עליה, עכשיו זה רק אני ואת כאן. תגידי את האמת, ואימא שלך, מה יש לך שם? להביא מישהו רגע, אני מנסה להגיד את זה בצורה לא מתנשאת. זה בסדר כבר, יצאת מתנשאת? אתה יודע איזה שניצל אני עושה לך? וואו, אתה מתעלם. יצא להשליט את מדינת ישראל. מה זה אומר? שהכל בסדר. מה זה אומר? בסדר בחוץ. צריך להתגייס. תירגע.